כשאני רוצה שניר יאהב אותי, או את מה שאני הולך להגיד, אני אתן דוגמה מפוקר. ואז הוא גם תמיד מקשיב לי ותמיד אוהב אותי. אז מה עסקתי פוקר? אני, גם אני. אני לא ממעריציו של רוני לוי, ואני כן חשבתי שצריך להמשיך איתו, וכן, הרבה בגלל גם ענייני קורונה, תביל פה מאמן חדש, אז לא ידענו מי פנוי והכל. אבל אני אומר, אם אתה ממשיך איתו, תמשיך איתו באמת. אם אתה תלוי באיזה הפסד אחד, אז לא. וכתבתי משהו כזה, ואז הרבה ענו לי, ממש, אותה תשובה, מלא, מלא אנשים, זה הקש ששבר את גב הגמל. אם ביתר הייתה מנצחת את טאוטה, הוא לא היה מפוטר, נכון? נכון? אחרי הפועל חיפה. לא, לא משנה, אם הוא מנצח את טאוטה, לא מפוטר, נכון? נכון. אתה לא מפטר אותו אחרי ניצחון. פיטרת אותו אחרי הפסד, זה אומר זה כן בגלל המשחק הזה. ולגבי קש וגב של גמל, אם אתה לא מתחיל... גמל בלי גב. אם, בדיוק, אם אתה לא מתחיל טעונה, אם אתה לא מתחיל טעונה, אוקיי? זה אומר שאתה, אין לך גמל בכלל. אתה לא יכול, קש ששבר את גב הגמל, אין גמל. זה כמו בפוקר, הנה. בקש נגיד, אתה מתחיל עם 100 שקל והכל, יש לך 100 שקל, ואז אתה הפסיד קו הקופות, נשאר לך 8 שקלים, אוקיי? יש את אלה שממשיכים לנסות לשחק עם השמונה, ככה להכפיל, לשלש, לצאת מזה. אבל זה חרה, אתה לא משחק באמת פוקר. אז אתה, כשנשאר לך 8 שקלים, אתה צריך להחליט עכשיו, בוא נחזור, בוא נקנה עוד 100, או משהו כזה. רוני לוי הגיע לעונה הזאת עם 8 שקלים. הוא היה תלוי באיזה אולין ככה, שידחוף לו לשלש את עצמו או משהו כזה. כל דבר היה מפטר אותו. ואם חוגג חושב ככה, אז הוא, אסור לו להתחיל איתו את העונה. כי לא משנה את כל אלה שמצדיקים, לא יכולנו לראות ככה ולא יכולנו להיות זה. לא יכול להיות שיום לפני תחילת עונה, המאמן והמנהל המקצועי שלך הולכים הביתה. גם אם זה יצליח אחר כך, זה לא הגיוני. תראה את אלדד שביט למשל, אוקיי, הפסידו 3-0 בסכנין, שזה מערכת שיש יציבות ממנה, אוקיי? אבל אלדד שביט התחיל את העונה הזאת מ-0. רוני לוי לא התחיל מ-0. זאת אומרת, יש בליגה הזאת 13 מאמנים שהתחילו מ-0. יש כאלה, תגיד לי, ברק בחר אולי טיפה יותר, זה דוניס יותר, אבל בגלל כולם מתחילים מקו ישר. רוני לוי התחיל במינוס 20. רוני לוי, החוזה הוא ערך בגלל שאיפשהו כתוב שם באותיות קטנות, שהיא מקום שלישי הזולים. פלוס קורונה. לא, אני חושב, קודם כל, המינוי הזה נולד בחטא מלכתחילה, משנה שעברה. חוגג לא רצה את רוני לוי, מההתחלה, כדורגל לא היה כדורגל של ביתר, שחוגג רוצה של ביתר תשחק. הוא השאיר אותו מתוך אי-נעימות, או חוסר רצון להיכנס לאימות. אוקיי, אי-נעימות וחוסר רצון להיכנס לאימות. כן, יפה. אתה סבלי מנהל. ממש ככה. עם בניון, הוא לא רוצה להיכנס לאימות עם בניון, היה ברור שבפשלה הראשונה, וכדורגל זה קורה, נגמר הסיפור, ניר אמר מינוס 20, אני מסכים, הוא בא עם אפס קרדיט. רוני לוי, זה לא קורה לו פעם ראשונה. זה קרה לו במכבי חיפה, עם נומה קליו וקרלסן, סיפור כמעט זהה לחלוטין, מאמן שנשאר בכוח, ולדעתי הוא גם נשאר הרבה בגלל החוזה, כי גם לא היה נעים בביתר, בסיטואציה שנוצרה. יוסי בניון, מבחינתו עשה את הדבר הנכון, כי ברגע שקובעים לך מי המאמן, אז אתה בעצם לא מנהל מקצועי. אומרים שלא הודיעו לו אפילו ש... לא, לא, תקשיב, זה היה... לא היה שום, כן. טוב לשמש מונחים בפוקר, לא היה שום בית שזה יצליח. Mm-hmm. שום בית שבעולם. שבינאלי, סבלי מינאלי, ריקלי, נתקלי. נכנסתי למשחק, למה המשחק אוניברסל, לא נורמלי. זה בא לי, היפ-הפ אורגנל. אוכל את כל המתחרים, מתיקלי.